אחר, כבר יותר מ-30 שנה שחמי רודנר, נסיך הרוק'נ'רול, ממשיך להמציא את עצמו מחדש וגם מצליח. מי שהקים את להקת איפה הילד, ממשיך רודנר להופיע ולייצר מוסיקה וגם להיטים. לרגל אלבומו החדש, יהומה, אלבום שכולו שיתופי פעולה מוזיקליים עם אומנים שהוא אוהב, רודנר חוזר לרגעים בילדות הלא פשוטה שלו בקיבוץ, לפחד הגדול שלו מהצדדים ההרסניים של העידן הטכנולוגי, הוא מדבר על הגעגועים לאמו תמר. כבר לא ילד, כתבתה של דנה הרמן. קח את הראש טיפה אחורה, אז תמיד לא רק את המצח, גם את הסנטר, באמת שאתה מחזיק תפוח ומסתדר לגרון. מו, תגידי, איזה מין תלמיד הוא חיים? תלמיד מצוין. מאוד קשוב, מאוד מתמיד. גם אם הוא צריך להחליף שעה כי לא מסתדר לו, הוא לא מוותר, הוא מחליף לשעה אחרת. הוא לא מוותר על פעמיים שלו בשבוע. כמה אנחנו שומעים אחרי... על הקומפלימנט. כמה שתסבול סתם. שזה בשביל הטלוויזיה. אז מה, הרוק'נ'רול לא מת, הוא פשוט יצא להפסקת מתיחות? פילאטיס זה מציל חיים. גם כשאתה מפתח שם? זה ארצה כל פעם. לא הבנתי שאני נמצא בגיל שהאדרנלין זה לא מספיק לבנות עליו בשביל להיות אב. ככה אתה לעשות כל הדברים שזה הרבה פיזיות, וגם ובעיקר להיות על במה, להחזיק שעתיים הופעה. אני עושה את זה כבר עשור, לא יותר, ופשוט אני הכי פחות סובל מזה מהדברים האחרים. ג'וזף פילאטיס נהג לומר שעדיף להיות בין 60 עם גוף קצועי גמיש ולהיות צעיר, מאשר בין 30 עם גוף נוקשה ולהתנהג כמו זקן. דוגמה מושלמת. הוא צעיר בנפש ובנשמה, ובהכל. לא שאתה בן 60 חס וחלילה. עוד 5 שנים. כן, כשמביטים בגוף הגבעולי ובאריזה הנערית, קצת קשה להאמין, אבל חמי רודנר, נסיך הרוק'נ'רול, בן 55. מסתמן שהכיף הגדול רק עומד להתחיל. זה נמצא באיזושהי צומת בחיים? מתי לא? מתי לא? כל יום זה צומת. המשבר גיל 50 שלי זה גם משבר גיל 20 שלי. אין רגע שאני לא במשבר. ואני אף פעם לא הייתי באיזה מצב שאמרתי, אוקיי, יש לי. תמיד צריכה השראה וחסר ואופוזיציה. ולכן אני במשבר מתמשך, כנראה עד יומי האחרון. אז חוץ מהמשבר הקיומי המתמשך, שכבודו במקומו מונח, רודנר חווה תקופה מוצלחת מבחינה אישית ומקצועית. אחרי 30 שנות קריירה פוריה כסולן איפה הילד, מהלהקות שהלביאו חותם על הרוק'נ'רול בעברית שפרח